אני שמח לאחל לכל אזרחי ישראל המוסלמים חג שמח לרגל חג הקורבן, עיד אל-אדחה. כל העם וינתום באלף חיר. אני מתרשם תמיד מהקרבה בין האסלאם והיהדות בעניין של העקדה. כי אצל האזרחים המוסלמים מציין החג את העלאתו לקורבן של ישמעאל, בנו של אברהם. מה שמזכיר לכולנו את עקידת יצחק אחיו. ומכאן שעלינו להסיק את המסקנה המתבקשת, עלינו להדגיש את המשותף בינינו על פני המפריד. והדבר המשותף והמאחד בינינו הוא קודם כל מדינת ישראל שהיא מדינה דמוקרטית, רב דתית, פלורליסטית. וישראל היא בעצם המדינה הבולטת, ולצערי עד היום היחידה במזרח התיכון, שבאמת באופן בסיסי עמוק ורחב, מכבדת את חופש הדת והפולחן של כל אזרחיה, לכל הדתות, לכל המאמינים. ובכן, קיומם של דתות ועדות שונות בישראל מחזק אותנו כחברה, מלמד אותנו על חשיבות הסובלנות, וזהו המפתח האמיתי לחיים המשותפים שלנו יחד במדינת ישראל. אני מאחל לכולכם חג שמח, ונתראה בחגים הבאים. הילה ליקה.